אז אוקיי חברים, עכשיו אני ביוטיוב ישראל, והיום אני עומד לשאול אנשים האם מגיע לי לבוא לאירוע. אז לפני שנתחיל שימו סאבלייק פעמון ובואו נתחיל. אוקיי, יש לנו בן אדם בשם פליסי, בואו ניכנס לו לערוץ, כמו כמה יוטיובר קטן, בואו נראה מה דעתו והאם מגיע לי להיות באירוע. בואו ניכנס לסט ולכתוב לו את הדבר הבא: היי יאח לשאול האם זה מגיע לי לבוא לאירוע של סייקניק. ואוקיי, אנחנו נסלח לו ובואו נראה מה הוא יאמר. בואו נראה מה הוא אומר. שורט, האם אתה חושב שמגיע לי לבוא לאירוע של סייקניק? שמע, בויקסי, אני מכיר אותך אחי, אח שלי היקר, ואתה מטורף, אתה מטורף. כן אחי, מגיע לך מאוד אחי, אתה אחלה גבר אחי. ואני חושב גם מבחינת שחקן, אני לא ראיתי איך אתה משחק אחי, אבל אתה באמת מגיע לך אחי, מטורף, אתה באמת אחלה גבר, ובאמת חושב שיהיה גם יוטיובר עם 1000 סאבים אחי בערוץ של סייקניק, ובאמת אחי, הוא ייתן קידום לערוצים קטנים. אז כן, אני הייתי אומר לך אחי שאתה כן צריך להיות בסרטון של סייקניק אחי, או באירוע. אז כמו שהוא אמר, מגיע לי להיות באירוע, אז כל מי שפה תייקו את סייקניק שהוא יביא אותי לאירוע, ויאללה, נתראה בסרט הבא.